היום בעזרת השם פרק ה', נשארו לנו פסוקים כף, כף א' וכף ב' וכף ג', סליחה, כף, כף א', כף ב', כף ג', ארבעה פסוקים של פרק ה', ומשם נתחיל להתקדם. הלאה. לפני שאנחנו נתחיל בקריאת הפסוקים וההסבר שלהם, צריך תמיד, כשאדם לומד, הוא יכול ללמוד כל פסוק ככה, כאילו הוא קיים מצד עצמו, כבר דיברנו על זה, או במבט הרבה יותר כולל. והשיטה הנכונה, זה גמרת ללמוד היום גמרא, אני רוצה שתסכם לי את כל הסוגיה במשפט, אחרת לא למדת. אז מה אנחנו יודעים? אנחנו עכשיו יודעים ששלמה המלך מכוון שאנחנו נדבק בתורה, הוא קרא לזה איילת האבים ויעלת חן, דדיה ירבוך בכל עת באהבתה תשגה תמיד, זה היה הפסוק האחרון שלמדנו, כלומר תדבק בה גם אם אתה קצת מזניח עניינים אחרים, כאילו לא חשובים בעיניך ואולי אפילו תעשה שם כמה שגיאות. ועכשיו הוא כמובן בא להגיד שיש סכנה. מה הסכנה? הסכנה היא שבאותו רגע שאתה כבר הרגילית שאפשר ללמוד ולהבין ולגלות את העולם הגדול, אתה תלך לאישה זרה. אם אדם בכלל לא מתעניין בחוכמה, אז הוא לא יתעניין באישה זרה. אם אדם מתעניין בחוכמה, אומר הרמב״ם, אני חייב לכתוב לכם ספר. למה אני חייב לכתוב לכם ספר? כי אתם מתעניינים בחוכמה. מה הספר? מורה נבוכים. מורה נבוכים. אני חייב לכתוב לכם ספר. למה? כי אני יודע שאתם מתעניינים בחוכמה. אז עכשיו, האם אתה תדבק בחוכמת האמת והיא חוכמת התורה? או תגיד, אם כבר חוכמה, בוא נתעניין בכל. בוא נתעניין גם בחוכמה זרה. זה הסכנה. אם אדם לא מעניין אותו, מה שמעניין אותו זה לאכול תפוחי אדמה. הוא לא מתעניין בחוכמה. בסדר? אז הוא לא מתעניין בחוכמה, הוא לא יחפש אישה זרה. בן אדם לא מעניין אותו אישה. אין לי דאגה שהוא ילך לאישה זרה. אבל אדם שדווקא יש לו עניין בזה, אני אומר, תיזהר. זה העניין, זה ה... צריך להבין, יש פה עניין, אדם נמצא על גבול. הוא יכול ללכת פה או שם, או תאכל מעץ החיים, או תאכל מעץ דעת טוב ורע. באותו רגע שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם אפשרות לאכול, מכל עץ הגן, אכול תאכל. אתם מבינים את המשל או לא? מכל עץ הגן, אכול תאכל. אוקיי. מה יש לי? יש לך הרבה עצים. לא, אבל מה שמה במרכז, באמצע הגן כתוב? מה יש? שמה יש עץ החיים ועץ דעת טוב ורע. עכשיו תיזהר, כי הם יוצאים מאותו שורש. אם הוא לא רעב, לא אכפת לו. בדיוק. אם אדם אין לו, יפה, כל הכבוד. מה זה אדם לא רעב? לא מעניין אותו חוכמה. אין לו עניין בחוכמה. אם אין לו עניין בחוכמה, אני לא דואג, הוא לא ילך לאישה זרה. אתם מבינים? מי הלך לאוניברסיטאות באירופה במאה ה-19 ו-20? מי שהיה חייד וסנדלר? מי? יוצא ישיבות. יפה! חזק וברוך שלום. יוצא ישיבות. אמרו להם, נו, מה? אתם לא רוצים לגלות את העולם הגדול? החכמים, הפיקחים, אלה שהיו מחודדים בשכלם, אמרו, בואו, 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 אנחנו יש לנו משהו להציע לכם. הם הלכו לאוניברסיטאות, ואז בום. אתם מבינים? אם אדם הוא היה סנדלר או חיית, בקושי יש לו מה לאכול.
העניין שלו זה ללכת לתת חלב לאנשים בבוקר. אין לו זמן. אין לו זמן, לא, וזה גם לא מעניין אותו. תבוא, תגיד לו, בוא תלמד קאנט. הוא יגיד מה? אבל אחד שהוא מחוכם, מפולפל, אתה תבוא ותגיד לו, אותו דבר, הרבה לפני זה, הרמב״ם בספרד, הוא יודע שיש לו אנשים ששם הם חכמים מאוד, נכון? הוא היה חכם מכולם, אבל הוא יודע שיש לו הרבה אנשים חכמים, אז מה הוא אומר? אני חייב לכתוב מורה נבוכים, כי אם אני לא אכתוב מורה נבוכים, אני יודע בדיוק מה שקורה לי. אז לא כתב לאנשים פשוטים. בוודאי שלא, ברור שלא. בוודאי, מי שפותח את מורה נבוכים על המקום הוא רואה שזה לא בשביל אנשים פשוטים. למה? הפירוש זה נבוך. זה אנשים גדולים שבגדולים, לא פשוטים, גדולים שבגדולים, מכירים את אריסטו ישר והפוך. נבוך זה בן, זה מתלבט בין לבין. נכון, הוא מתלבט בין לבין, הוא נבוך. הוא מכיר את אריסטו ישר והפוך, שמע. אבל איך מגיעים לאנשים באמת פשוטים, בורים בה מארץ, שרק בלא שם ספורט כל היום, בכל הגילאים, איך מגיעים אליהם? עם התורה באמת. באהבה. זאת אומרת, אתה צריך להגיע אליהם קודם כל, אמרת דבר מאוד מעניין. צריך להגיע אליהם. לא הם יגיעו אליך. פרופסור יושב שם באוניברסיטה, תבוא אליי, נכון? והיית פעם פרופסור שבא ואומר לך, אולי אתה רוצה לשבת איתי חברותה? פעם היית דבר כזה? תבוא אליי. לגבי זה, הפוך, צא ולמד. אתה צריך לבוא, צריך להיות מוכן, ללכת, ללמד בכל מקום. להיות קרוב לאנשים. גרעינים יהודים, גרעינים התורניים. בוודאי, למשל, נכון. בכל מקום הלכו להתיישב במקומות הכי קשים. באקו, בלוד, שמעתם על המקומות האלה? לא. אז יש אנשים שהלכו להתיישב באקו, בלוד, בכל מיני מקומות, בסדרות, באופקים, בירוחם. באילת. באילת, נכון מאוד, ופתאום... אנשים גילו, עולם ומלואו, עולם ומלואו. בוודאי ככה צריך לעשות. שאלה טובה מה שאתה שואל שלום. לכן, בא שלמה המלך, אחרי שבפסוקים הקודמים הוא אמר, צריך להידבק בתורה, צריך להידבק בחוכמה, היא בשבילך, התורה כמו אישה. יומם ולילה, כמו אישה. כל הזמן... איתה, תיזהר מאישה זרה, זה הפסוק כף. ולמה תשגה בני בזרה? ותחבק חק נוכריה. הבנתם את המשל? אם אתה לא מתעניין באישה, לא מעניין אותך כלום, אכפת לך. אבל אם אדם מתעניין באישה, אומרים לו רק אשתך. אבל תיזהר, כי בקלות יכולים לפתות אותך ולהביא אותך לחוכמה זרה. אם אדם לא מתעסק בחוכמה, מה מעניין אותו עכשיו? זה בדיוק מה שדיברנו קודם, אתם מבינים? אז פה צריך להיזהר מחק נוכריה. פעם רב עם אשתו, אומרה, והיא שמעה, אומרת לו, מה קרה? אתה לא נראה טוב. למה אתה נראה כזה מסכן, עצוב? היא לא מבינה אותי, היא מכינה לי קפה לא כמו שאני רוצה. אוקיי, הבנתי אותך. הבנתם את המשל? זה משל מה שאמרתי עכשיו. קודם כל זה נכון. לצערנו הרב, כמה זה נכון? כמה זה נכון? אבל חוץ מזה, זה משל. הבנתם את המשל או לא הבנתם את המשל? בדיוק. פעם קראתי מאמר, אני חייב להגיד לכם את זה. יש עיתון שיוצא כל שבת לצעירים, שהם כל שבת. פעם קראתי שמה, וכתב שמה בחור, בחור, שהוא לומד בישיבה. והוא כתב מכתב, קראתי את המכתב הזה, רציתי לבכות.
הוא אומר, אני רוצה לספר לכם, חודש אני לא בישיבה. חלה, אושפז, ואף אחד לא שם לב שלא הגעתי. חודש. וואלה, מה? מה קרה? אז עכשיו, לך תגיד לבחור, תשמע, אין מקום יותר טוב מזה. הוא יגיד, אף אחד לא שואל? לא רואים בן אדם נעלם במשך חודש? ברור שזה לא ככה בכל מקום, ורוב המקומות זה לא ככה. אבל לפעמים, בן אדם, תשגה בני בזרה, תחבק, חק נוכריה. אתם מבינים? זה סיפור הקפה. למה אתה לא נראה טוב? שואלת אותו הפקידה. אתה לא נראה טוב, מה קרה? זה דבר צריך מאוד להיזהר ממנו, אנחנו צריכים להיות עריינים לזה. כי בן אדם הוא כל הזמן, כמו שאמר דן, נבוך. מה זה נבוך? אני יכול ללכת ימינה, אני יכול להיות שמאלה. ימינה, שמאלה, ימינה, שמאלה. בא הרמב״ם ואומר, היי רבותיי, מורה נבוכים, אני מכיר את כל הפילוסופיה היוונית בעל פה, ישר והפוך, ואני רוצה להגיד לכם מה זה תורה ומה זה פילוסופיה. אתם מבינים? זה רציני. אנשים שלא מתעניינים, לא מתעניינים. כן. כי התורה זה לא חוכמה. זה דבר השם. אני באתי להתחבר לדבר השם. ואיך אני מתחבר אליו? מתוך חוכמת השם. אבל זה המטרה. זה לא בדיוק באותו השוואה עם החוכמות אחרות. כשאדם בא ללמוד תורה, הוא יודע שהוא הולך להתחבר לשם? הוא בא ללמוד תורה, הוא יודע שהתהליך הוא זה? אם זה, אתה צודק מאוד. באותו רגע שאדם מגיע לזה, הוא לא מחפש שזרה. למה? כי על המקום, הוא יתעסק בחוכמה אחרת. תגיד לי, מה אתם נותנים לי פה? לכן השאלה שלי כבוד הרב, על המשל שלקחת, שאמרת, שקודם ברוך הוא אמר לאדם הראשון, מכל עץ הגן, אכול תאכל. הייתי מצפה מהקדוש ברוך הוא להגיד לאדם, מעץ החיים, אכול תאכל. ומכל שהקדישך כבר את החיים, תוכל לאכול את הדברים האחרים, מתוך הבנה פנימית של הדברים. למה לא נאמר כך? אגיד לך פשוט. כי כתוב שיש דבר שנקרא עץ חיים, ודבר שנקרא עץ החיים ועץ דעת טוב ורע. בסדר? אם אני אמזר לך פה שני כוסות, ואני כותב על כוס אחד מיץ, על הכוס השני אני כותב אקונומיקה, ואני אומר לבן אדם, שמע, תחליט. מה אתה רוצה שנחליט? אחד כתוב אקונומיקה, השני כתוב מיץ. מה אתה רוצה ממני? לא, תחליט, תבדוק. כשאתה מגיע למצב שאדם מרגיש שכשהוא לומד תורה, וואי, עץ החיים, נגמר הסיפור. אדם הראשון, השם אומר לו, פה עץ החיים, פה עץ דת טוב ורע. פה זה מיץ, פה זה אקונומיקה. אז מה? זה בדיוק היה המבחן של אדם הראשון. למה הקדוש ברוך הוא מקפיד עליו? אם היה כתוב גם על זה עץ החיים וגם על זה עץ החיים, אין לי טענות. אני בדקתי, רציתי לבדוק את החיים האלה, ורציתי לבדוק את החיים האלה. אבל אם על אחד אני כותב עץ חיים, עץ החיים, והשני אני כותב לך עץ דת טוב ורע. השם אמר לו, זה עץ החיים, זה עץ דת טוב ורע. אז מה אתה רוצה מהקדוש ברוך הוא? למה הקדוש ברוך הוא לא אמר לו? מה זאת אומרת? אני כותב לך פה מיץ, פה אקונומיקה. אנשים עושים כל הזמן את הטעויות האלה. כל הזמן את הטעויות האלה. זה כתוב לך שחור על גבי לבן. שחור על גבי לבן. יש לי שאלה, אחר כך שאומר כתוב כך.
מה? אחרי שהוא כתב פסוק כף איך הוא עלה? פסוק כף, כן. מה שקראת. כן. במלאכים כתוב שבעל יש נשים נוחיות. מי, אתה מדבר על שלום המלך? שלום המלך. נו, על זה בא, על זה הוא נענש. אתה רוצה, על זה הוא נענש. אבל הוא כתב את זה. אה, אתה אומר, איך שלמה המלך שבעצמו הוא כתב משלה? או, לא, פה אתה שואל שאלה, יפה. אפשר להגיד על רבה. אז בוא תשמע טוב. אומר הגאון מווילנה, שאדם יכול לחתור לשם שמיים. שמעת את זה? שאתה שואל את האדם, תגיד, למה אתה? לא, יש לי... זה לשם שמיים. תמיד, תמיד. אין בן לשם אדם ש... שמיים. אין בן אדם שחוטא כשהוא משוכנע שזה... זאת אומרת, הטעות, מה יכולה להיות? שלמה המלך ברור, אתה צודק, זו שאלה טובה מה שאתה שואל מי. הוא בעצמו כותב שלא תחבק חק נוכריה, הוא הולך. הוא, שלמה המלך, אומר, אני הולך לתקן את העולם. אבל זה לא שייך לי. זאת הייתה, מה? אבל מה שכתוב לא שייך לי. ומה שכתוב בתורה, לא, מה שכתוב בתורה לא ירבה לו נשים, אמר שלמה המלך זה הדרכה לכולם. חוץ מי? חוץ ממני. פה, אומרים חז"ל, עלתה התורה למעלה לפני הקדוש ברוך הוא ואמרה, שמעת מה שהוא אמר? הוא אמר, שמה שכתוב בדיני המלך לא ירבה לו נשים, זה נכון לכולם, אבל לא בשבילו. עכשיו שלמה המלך הוא אמר את זה כחכם, הוא לא אמר את זה כאדם שמחפש תאוות. מה, צריך להיות מישהו, מה, זה נראה לך נורמלי שבן אדם לוקח 1,000 נשים? לא, זה הכוונה, הוא רצה לתקן את העולם, הוא אמר אני אתחבר לכל התרבויות ואני אתקן אותם. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אלו, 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 אלו. גם אם אדם מתכוון לשם שמיים, אתה לא יכול לעבור על התורה. זה אחד מן הבעיות הגדולות. פה יש בעיה גדולה מאוד, שאדם לפעמים הוא מטה את עצמו, והוא אומר, אז אני עושה את זה לשם שמיים, יש לי כוונות טובות. בסדר, בכוונות טובות מה שאתה רוצה, אתה לא יכול לחלל שבת. כוונות טובות, אין חילול שבת. זהו. מה אתה אומר? אני אומר ש... מראשית חוכמה היא יראת השם. אני צריך קודם כל הדרכה אלוקית שאומר לי קודם כל עץ הדעת, עץ החיים, ולאחר כך מכל עץ הגן אוכל תאכל. כי אם אנחנו מפלפלים בתוך המוח שלנו, אנחנו יכולים להגיע להבנות שגויות. הרב הסביר עכשיו, אל תרבה לא נשים. למה לא? אל תרבה נשים, מספיק לי. מה בא להוסיף לי את הלא? זאת אומרת שאני מקבל את זה עבורי. אבל כששלמה המלך עושה את זה, הוא עושה לשם השם, לא עבורו, הוא לא צריך 1,000 נשים. הוא עושה את זה כדי לחבר את העולמות לבית המקדש. לכן זה לא לא. אז ככה הוא פירש אולי את העניין של הפסוק הזה, לכן הוא לא עבר מבחינתו על התורה בכלל. אז צריך לחבר עם דבר השם. תגיד לי אם הבנתי נכון את השאלה שלך. האם אתה שואל למה הקדוש ברוך הוא לא נתן הדרכה מפורטת ומפורשת לאדם הראשון? הבנתי נכון או לא? נכון. יפה. זה עכשיו הבנתי את השאלה. אתה טוען שבזה שהקדוש ברוך הוא כתב על עץ החיים שלט עץ החיים ועל עץ דעת טוב ורע הוא כתב שלט עץ דעת טוב ורע, בסדר? זה לא היה הדרכה מפורשת. לא, זה לא מה שאני אומר. זה מה ששאלתי, אם הבנתי נכון את השאלה שלך. השאלה שלי זה למה הוא אמר לאכול עצים אחרים. מכל עץ הגן אכול תאכל? לכן, לא היה צריך. היה צריך קודם כל להגיד לו, בוא נעשה את הסדר. ראשון תאכל מעץ הדעת, לא עץ החיים. ראשית חוכמה, יראת השם. אם אתה אוכל חוכמות, כל מיני דברים מאכלים, זה פותח לו תיאבון. ואחר כך יש עוד שתי אפשרויות. אבל אם אני קודם כל הולך למרכז, לדבר החשוב ביותר, אני יודע מה אני אוכל. אני אוכל חיים, וזה מה שאני מחפש. אז כשאני לא בא ללמוד חוכמה, אני לא עושה השוואה בסדום את חוכמה, ואחר כך אולי נגיע לחוכמת השם. לא, אני מתחיל מדבר השם, ואחר כך אני לומד חוכמות שיכולים לחבר את זה לדבר השם. הייתי ברור מבחינת השאלה? אדם...
כדי להיות בריא, הוא צריך לגוון את סוגי המאכל. צריך לאכול מהרבה, הוא לא יכול כל היום לאכול חסה. בסדר? יש אמנם דיאטה, כל היום תאכל חסה. אי אפשר לחיות ככה, כל היום תאכל חסה. זה לא עובד. לאט לאט, אדם אחר כך מתרכז במאכלים שהם הכי משמעותיים. אבל מה אתה רואה אצל תינוק? תינוק אתה נותן לו חלב. אתה לא נותן לו עכשיו את המאכלים שאחר כך יתברר שהמאכלים האלה הם מאוד חשובים לאדם. חמישה צבעים תאכל כל יום. אתה נותן לו רק חלב. מה קרה? רק חלב? מה אני רוצה להסביר? אני רוצה להסביר שתינוק, ילד, בסדר? אתה לא מלמד אותו יראת השם. אתה לא מלמד אותו יראת השם. אתה יודע למה? כי אבא ואמא שלו זה יראת השם שלו. זה יראת השם. הקדוש ברוך הוא אומר לך, מכל עץ הגן אכול תאכל. הקדוש ברוך הוא נותן לו להתחבר לכל העולם. להגיע למדרגה של עץ החיים ולאכול רק מעץ החיים, זה לא כזה פשוט. שהאדם יבוא ויגיע למצב שכל המאכל שלו זה עץ החיים. מתי אדם מגיע למצב כזה שהדבר היחיד שמעניין אותו בחיים זה אך ורק תורה? מתי אדם מגיע לדבר הזה? הוא מגיע בתחילת דרכו או הוא מגיע לזה בסוף דרכו? תיקח אחד מחכמי, מזקני החכמים, תגיד לו, מה דעתך לקרוא, אני יודע מה, עיתון פלוני? הוא יסתכל עליך, הוא יחשוב שאתה... מה תגיד לי, מה, אני עכשיו באמצע סוגיה בגמרא, אתה מציע לי עיתון? אבל כשאתה צעיר, אתה קורא את העיתון. זאת אומרת, להגיע למצב שאתה נדבק רק בעץ החיים, זה להגיע לאמצע הגן. זה לא מיד אתה רץ לשם, אתה מגיע לשם. עכשיו, אתה גידלת את הילד בצורה בריאה. אם אתה גידלת את הילד בצורה בריאה וחינכת אותו, לאט, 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 זה הופך להיות טבעי. זה לא יעניין אותו דברים אחרים. הוא ילך לאט, לאט, לעץ החיים. הוא יגיע לזה. עץ החיים בסוף זה תמצית החיים, זה חיבור תמידי עם הקדוש ברוך הוא. אתה יודע מה זה עץ החיים? בוא נסביר לך מה זה עץ החיים. זה שאתה מחובר אל השם כל שנייה וכל רגע בכל מה שאתה עושה, כל מה שאתה חושב, מדבר והוא עושה. איך אני מגיע לשם? זה שורש, בזה זה נקרא עץ. נכון. זה אתה מגיע לשם לקו ישיר מול ריבונו של עולם בעץ החיים. מה זה עץ החיים? זה לא איזה אגס טוב. או איזה תפוח נחמד. זה לא זה. זה עץ החיים, זה אומר. כל מה שאני עושה זה חי. אתה יודע מה זה? כל מה שאני עושה זה חי. מה זה חי? אין שם מיטה. מה זה אין מיטה? אין קליפה. מה זה אין קליפה? שום דבר אחר חוץ מאשר אלוקים חיים. זה עץ החיים. אתה יודע למתי מגיעים לדבר הזה? הרמב״ם אומר שאבותינו הגיעו לזה. ככה הוא כותב בסוף מורה נבוכים. בסוף מורה נבוכים אומר, אתה יודע, רציתי להגיד לך שאברהם, יצחק ויעקב הגיעו למדרגה הזאת. תשאל אותי, מה זה אומר? ואיך עושים את זה? לא יודע בדיוק להסביר. לא מסביר. אי אפשר, כי זה תוצאה. אתה מבין? זה תוצאה. זה, אתה מגיע. זה כמו שאדם לומד ולומד ופתאום וואי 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 הבנתי משהו. למה לא אמרת לי את זה מראש? כי אתה היית צריך לעבור את התהליך ואת הבירור ואת הלימוד, בדיוק מה שאנחנו עכשיו עושים. אנחנו התחלנו, דיברנו על אישה זרה, בסדר, אישה זרה. אתה קורא, מי שקורא את הפסוק הזה במשלי, אתה חושב שהוא מיד בפעם הראשונה שהוא יקרא את הפסוק הזה, הוא ידבר על מה שאנחנו מדברים עכשיו? הוא לא יבין על מה, תגיד לו דבר כזה, הוא אומר, איפה זה כתוב בפסוק? תגיד לי, איפה זה כתוב? הבנת?
אם אתה הגעת לעץ החיים, אתה מבין מה זה עץ דת טוב ורע. עכשיו, זה תהליך. לכן הקדוש ברוך הוא אומר, מקוץ הגן תאכל, אין איסור. אין איסור. יש. לפי הרמב״ם, שלושה דברים בעולם. האסור, המצווה, והרשות. יש שלושה דברים בעולם, באופן כללי. דבר שהוא אסור. דבר שהוא הפוך, מצווה, ויש באמצע רשות. אני רוצה היום לטייל. כתוב איזשהו מקום שאסור לטייל? לא כתוב שזה לטייל, רשות. טוב או לא טוב? שמע, אם כל היום אתה מטייל וכל יום אתה מטייל, תעשה חשבון, מה יישאר לך כשאתה גיע למגיל 120? אבל יש זמנים שטוב לטייל, יש מורה דרך טוב שאפשר איתו לטייל, יש לפעמים לימוד מתוך טיול, אבל לפעמים זה, אתה מבזבז את הזמן שלך, חביבי, לא יכול להיות, למה אתה לא באת ללמוד היום? הלכתי לטייל. טוב, אמרת לי את זה כבר לפני כמה ימים, עוד פעם אתה מטייל. ומה? אז מה אתה רואה? רשות. עכשיו, זה, עד עכשיו נתתי לכם שיטת הרמב״ם. יש שיטה אחרת. היא שיטת בעל חובות הלבבות. רבנו בחיי בן פקודה. רבנו בחיי בן פקודה אומר ככה. בעולם יש שני דברים. לא, הרמב״ם אמר שלושה. הוא אמר שלושה, אני אומר שניים. לא שלושה. או איסור או מצווה. מה עם רשות? אין דבר כזה רשות. אם אתה עושה דבר של רשות שהוא נכון, הוא מצווה. ואם אתה עושה דבר של רשות שהוא לא נכון, אז זה עבירה. אין שלושה. אתה יודע מה זה המדרגה הזאת? זה מדרגת עץ החיים. בהתחלה, מכל עץ הגן אכול תאכל. בסדר, מה? ילד משחק לגו. שאלה גדולה. האם לשחק לגו זה נחשב לדבר חיובי או שלילי? נכנס פעם למשחק של רופא, קופת חולים יושב, נכנס, שלום, אני רואה אותו משחק לגו. מה אני עושה? אתם יודעים מה אני עושה? סוגר את הדלת ושואל אם יש רופא מחליף. עכשיו מישהו, תגיד לי, למה לא נכנסת לרופא? נכנסתי, הוא משחק לגו. הוא אומר, גם הילד שלי משחק לגו. אז אני אלך אל הילד. הילד שלך משחק לגו, אבל אני לא הולך להיבדק אצלו. אתה מבין? אז מה ציפית שהרופא יעשה? הוא לא היה לו פציינט באותו רגע, בסדר? לא היה לו עכשיו חולה שנכנס אליו. לא היה לו מעזר. יש לו קופסת לגו לידו. מה הוא עושה? הוא משחק לגו. אתה אומר, אתה יודע מה אני מצפה שהוא יעשה באותו רגע? שיגמור את כל ספרי החיבורה שקיימים בעולם. ואוי ואבוי אם יהיה דבר אחד שהוא לא יודע. אם לא היה לו זמן, לא היה לו זמן. אבל אם בינתיים אתה משחק לי לגו? אבל הילד שלי משחק לגו, נכון? מכל עץ הגן אכול תאכל. זה בסדר, ההפך, זה טוב. ילד צריך לשחק לגו. אז תחליט, כן או לא? תשמע, אומר בעל חובת הלבבות, יאללה חביבי, אני סידרתי לך את כל העניין. בשביל ילד שחק לגו זה מצווה, בשבילך זה עבירה. עבירה? עבירה. שמעת טוב? בן אדם משחק לגו, אתה קורא לזה עבירה? כן, זה עבירה. למה? כי אני רוצה שהרופא יהיה רופא, אתה יודע כמה זמן? 24 כפול 7. אני מכיר רופאים כאלה.
הם לא... זה, אין יותר מדי, אבל אני מכיר. 24 כפול 7. זה משהו. זה רופא, אתה יכול... אבל אם אתה תיכנס לרופא, ואתה יודע, שלום, מה קרה? משחק לגו. למה? היה לי זמן פנוי, שיחקתי לגו. מה? אז זה מכל עץ הגן נחול תוכן, אבל לאט לאט אדם מתקדם. וכשהוא מתקדם, הוא צריך להתקדם לעץ החיים. ופה, תיזהר, יש עץ החיים ויש אישה זרה, יש אישה נוכריה, חק נוכריה. כן, מי רצה לישון? אני כבר לא זוכר. טוב, הסתדרנו. אז בואו נתקדם. ועכשיו, רבותיי, הפסוק הבא הוא בדיוק ממשיך את מה שאנחנו לומדים. זה קשור מאוד למה שמשה שאל. כי נוכח עיני אדוני דרכי איש, וכל מעגלותיו מפלס. בוא נסביר. אומר, תשמע, אמרת לי עכשיו שאני צריך להגיע למה? לעץ החיים. הדרך לעץ החיים, קוראים לזה דרך עץ החיים. אבל הדרך הזאת היא מסובכת. אני לפעמים יכול לטעות. אני יכול לקחת את הכביש הלא נכון. אתה רוצה להגיע לעץ החיים? מישהו, שאלתי מישהו, תגיד לי, איך מגיעים לעץ החיים? הוא אומר, תשמע, סע ישר, תפנה ימינה, שני שמאלה, תפנה עוד פעם ימינה, שלישי שמאלה, רביעי ימינה. ושם תשאל. אתה יודע לחזור על מה שאמרתי עכשיו? לא. עכשיו, משל. מה המשל? זה החיים. כל רגע אתה צריך לבחור. גם אגב, המסילת ישרים מביא את זה כמשל, לגבי גן המבוך. הוא אומר, החיים שלנו זה גן המבוך. מה הכוונה? לבירנט. אתה צריך למצוא את הדרך. לפעמים אתה אומר, בום, פה אני הולך, זה נכון? מה מתברר? זה לוקח אותך אחורה. פעם אחרי אתה אומר, פה, בום, זה הדרך, מגיע מבוי סתום. אין, לא ימינה, לא שמאלה, אין לך לאן נזוז. ואתה צריך כל הזמן להתעסק ולהתנהל בגן המבוך. מורה נבוכים, גן המבוך, אומר שהמלאכים לא היה להם מה לעשות. הם לא יתחילו להתעסק בענייני המלכות, נכון? בשביל זה יש להם שרים, פקידים, עניינים, אין להם. מה הם עושים מהזמן שלהם? היו בונים להם גנים כאלה, כדי ששם 3, 4, 5, 6 שעות יתעסקו בשטויות. וככה לפחות לא סובלים במלכות, כי הם עסוקים והם לא מבלבלים את המוח לאנשים. אתם מבינים? עכשיו, איך אני יודע תמיד לבחור את הדבר הנכון, שבסוף אני בטוח שאני אגיע לעץ החיים? זאת הייתה גם השאלה של משה. מכל עץ הגן אכול תאכל. אוכל, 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 אוכל. בסוף הגעת לעץ החיים? לא. למה? לא מצאתי. אני הלכתי כל היום, חיפשתי ביער, לא מצאתי את החיים. פה אומר שלמה המלך, כי נוכח עיני השם דרכי איש. אנחנו חייבים הדרכה אלוקית. והדרכה אלוקית זה לא שלטים, זה דברים שקורים בתוך הלב של האדם. כי נוכח עיני השם, הקדוש ברוך הוא מסתכל, והוא נותן לך בלב את העצה הנכונה, את העצה הטובה. והוא יגיד לך, לא, אל תעשה את זה. למה לא עשית? למה בסוף החלטה לא ללכת לשם? איך ידעת? איזה חכם היית שלא הלכת. איזה חכם. איך ידעת? לא ידעתי. אז למה לא הלכת? משהו בלב אמר לי לא ללכת. וואי, וואי. זה נקרא, כי נוכח עיני השם דרכי איש. וכל מעגלותיו יפלס. מה זה יפלס? יפלס לו דרך,
בין כל המעגלים, מעגלים, מגע אדם בחיים יכול להסתובב ולהסתובב ולהסתובב ולהסתבך ובזה, ומסתובב בעולם. או זה קוראים לזה אצל החבר'ה לעשות סיבובים. עושה סיבובים. סבב, מי שעושה סיבובים, מסתובב, מסתובב, מסתובב. סבבים. 30 שנה מסתובב. איך תצא? איך אתה יודע לבחור את הדבר הנכון? איך בסוף אני מגיע לאיזה חיים? כי נוכח עיני השם דרכי איש. אם אתה היית נאמן לאשת נעוריך. פסוק י"ח. יהי מקורך ברוך ושמח מאשת נעוריך. ו... לא הלכת לאישה זרה לחבק נוחיה, עכשיו תקבל את הפרס. עכשיו, בפסוק כ"א, קבל את הפרס. מה הפרס? כי נוכח עיני השם דרכי איש. לצאת ממבור זה רק אם מסתכלים מלמעלה. אפרופו משחק ילדים, בן אדם לא יכול להוציא את עצמו ממבוך, כשמסתכלים על חוברות של ילדים שעושים להם מבוך. זה רק מראייה חיצונית מלמעלה. אם לא, אי אפשר לצאת מזה. אז אתם מבינים מה הפרס שאתה מקבל על זה שהיית דבק באשת נעוריך ולא הלכת לאישה זרה? בא הקדוש ברוך הוא אומר, טוב, אני יודע שזה מסובך, כמו שמשה אמר. מכל עץ הגן אכול תאכל, אולי קלוי בזה גם עץ דעת טוב ורע, אולי. לא. במי מדובר? לא. נעוריך. לא. לא, תזכור. מדובר בכל אדם. אליהו. מדובר בכל אדם עד לנשימה האחרונה שלו. אין דבר, אל תאמין בעצמך עד יום מותך. אין דבר כזה. מה אתה חושב שאין אנשים מבוגרים שעושים טעויות? מה? ברור. חייבים את עשייתא דשמיא. חייבים שהקדוש ברוך הוא ישים בלבך עצה טובה. שהוא יכוון, אנחנו לא יכולים לדעת את כל האפשרויות, את כל האופציות, את כל התוצאות, את כל... אנחנו לא יכולים. אנחנו חייבים שהקדוש ברוך הוא יהיה איתנו. דוד המלך לא מפסיק להתפלל על זה. לא מפסיק להתפלל על זה. הקדוש ברוך הוא תיישר אוחותיי. בבקשה, בבקשה. תכוון אותי, תיישר אותי. דוד המלך, מה? כן, מה? בקלות, בקלות. אפשר בקלות להתבלבל. לעשות בחירות לא נכונות. בעיקר אתם יודעים במה? בדברי הרשות. אנשים שפחות או יותר מסודרים בחיים, הם פחות הולכים לדבר האסור. אבל בדבר הרשות, דבר הרשות יכולים בקלות. עולים על אונייה לעשות טיול גדול בעולם ונתקעים מול יפן כי יש קורונה. מה? בסך הכל רצינו לטייל, מה קרה? בדברי הרשות שם נמצא הסיפור. ופה אתה צריך את השם, שהשם יכוון את המצב, פה יש דבר שהוא הוא הדבר הכי גדול שקיים בחיים, זה המצפן הפנימי שמכוון את האדם ואומר לו לא, לא, כן, זה כן, זה לא, זה מצפן פנימי, וזה בדיוק מה שמשה שאל, תגיד לי איפה עץ החיים? תגיד לי, ישר תשלח אותי לארץ החיים. אתה צריך להיות מוכן לקבל הדרכה להגיע לארץ החיים. כי אתה צריך להאמין שאין יותר טוב מארץ החיים. כל עוד אתה לא מגיע למסקנה שאין יותר טוב מארץ החיים, אתה תחפש במקום. תחפש במקום. אדם אוכל סוכריות כל היום. תגיד לו, למה אתה אוכל סוכריות כל היום? הוא אומר, זה אסור לאכול סוכריות? יש איסור לאכול סוכריות? לא, רק אני רציתי להגיד לך שבגלל שאתה לוקח כל כך הרבה סוכר, אין לך תיאבון לאכול את המאכל הבריא.
אבל לא עשיתי איסור בזה שאכלתי כל כך, שאכלתי סוכריות. אין איסור. נכון. אני מבין שאתה לא בא במקום הנכון. אם אני צריך להסביר לך, וכל דבר שאתה שואל אותי, זה אגב אחד מן המשפטים הכי מצויים. מה זה אסור? מה זה אסור? מי אמר? מי אמר שזה אסור? איפה כתוב שזה אסור? זה אסור? מה קרה? אתם מבינים? מה בעצם כשאדם מוציא משפט כזה? מה הוא אומר? אני יודע לשחק ולמצוא את הדבר שהוא לא אסור. אבל שמה אתה נתקע. אתה שמה נתקע. כי אם אדם כל יום אוכל קילו סוכריות, קודם כל ברוך השם שיש רופאי שיניים טובים, זה דבר ראשון. ודבר שני, בסדר, אל תתלונן. שיש לך כל מיני בעיות אחר כך, ואין לך כוח לזוז, ואין לו כוח לעשות שום דבר. מה אתה מתלונן? מבינים? זה רציני. זה הפרס הוא בפסוק כף א'. בפסוק כף א' אתה מקבל את הפרס. שהשם רואה את הדרכים שאתה הולך בהן, והוא מכוון אותך. לעומת זה, מי שחוטא, עוונותיו ילכדונו את הרשע. הוא במלכודת, הוא בחבלי חטאתו יתמך. יש לו הסברים. אתה שואל אותו, תגיד, למה אתה עושה? יש לי הסברים. יש לי הסברים. כן? למה עברת באור אדום? כולם עוברים באור אדום. נכון? זו טענה נכונה. הסתכלתי, לא היה... הסתכלתי, לא היה אף אחד, וגם כולם עוברים באור אדום. לא היה שוטר. אם, ברור שאם כולם עוברים באור אדום, ברור שרק מה לעשות, שאתה עברת באור אדום בדיוק, עברה מכונית באור ירוק, היא עשתה טעות. הזאת, המכונית שיש לה אור ירוק, היא נסעה. זה טעות. מה פתאום היא נוסעת באור ירוק? אתם מבינים? אז הוא מוצא במה להתאמך. הרשע יודע במה להתאמך. הוא ימות באין מוסר. למה? למה הרשע ימות באין מוסר? אתם יודעים למה? כי הוא כל החיים שלו דחה מוסר. הוא לא היה מוכן לקבל מוסר. אז הוא ימות באין מוסר. שואלים אותו בבית דין של מעלה, למה לא שמעת דברי מוסר? הוא אומר, מה פתאום? שמעתי? אבל הייתה לי תשובה לכל דבר שאמרו לי. יפה, מצוין, לפי חוכמתו. הוא ימות באין מוסר. נגיד, אם לא היה מוסר, מה פתאום מוסר? כל מה שניסו להוכיח אותו, הוא, יש לו תשובה מוכנה. למה לא באת? מה זאת אומרת למה לא באתי? לא באתי כי זה התפילה, היא מוקדם מדי. זה לא שהוא לא קם בזמן. תקשיבו טוב. הוא, אף פעם אין דבר כזה שהוא לא קם בזמן. זה התפילה היא מוקדם מדי. הבנתם? זה נקרא ימות בלא מוסר. למה לא באת ללמוד? מה זאת אומרת? זה מסובך מאוד עד שאתה מגיע לפה. זאת אומרת, הבעיה היא לא אצלו. הבעיה היא שהלומדים במקום שבעייתי. הבנתם את השיטה? אז אדם כזה הוא מת בלא מוסר. הוא ברוב היוולתו איש גה. ברוב היוולתו, מכיוון שהוא לא מוכן לקבל את החוכמה הנדרשת, היוולתו הביל זה אדם בלא חוכמה, אז הוא בסוף ישגה, יישאר בשגיאותיו, והוא לא מצליח לצאת מזה. ולכן כמובן צריך דבר שיבוא ויעיר אותו, ואתם מבינים למה שלמה המלך כתב את הספר הזה. אגב, אני חוזר לשאלה של מאיר. מאיר אמר, אז אחרי שאתה כתבת את כל הדברים האלה, שלמה המלך, איך עשית מה שהוא עשה? תשובה, הוא חזר בתשובה. הוא לקח את הספר שלו ולמד, והוא חזר בתשובה. שלמה המלך חזר בתשובה. הוא כתב את זה אחרי החטא שלו? לא. מה? אני לא חושב שהוא כתב את זה אחרי... אחרי, לא חזר. לא. לא, הוא חזר בתשובה. כן. אחרי שמשהו... זה מבטא את התשובה שלו?
מה? כן. אז לכן הוא כתב את זה אחרי? אני לא יודע אם הוא כתב את זה אחרי. זה, אתה שואל שאלה כרונולוגית, שלום. אני לא יודע לה... כרגע צריך לבדוק את הנושא הזה, מבחינה כרונולוגית. אני חושב שלא. אבל הוא בסוף. זה העניין של כל עבודת המוסר. שגם אם עשית טעות, מישהו בא ואומר לך, תשמע, נכון, אתה צודק. אני מודה, אתה צודק. אז זה מלכן, שלמה המלך, כידוע, חזר בתשובה. הוא אומר, נכון, טעיתי, חשבתי שאני, זה לא בשבילי, זה לא מחייב אותי. הוא אומר, בסדר, קיבלתי, אני חוזר בתשובה. העיקר שבסוף אדם מתקן את עצמו, זה העיקר שבסוף הוא מוצא את עץ החיים. ולכן, אתם מבינים ששלמה המלך לא היה חוזר בתשובה. ברור שבתנך לא היה לא שיר השירים ולא משלה ולא קהלת. הוא כתב אחרי, נכון? קהלת זה בסוף. כן, קהלת זה בסוף. ברור שלא היה. כי לא היינו מכניסים לתנך מי שבסוף לא מתקן. כן, אבל זה לימוד גדול. שבוע טוב.